יהיה חג שמח. חג שמח לכולם. ויהיה לנו הצלחה, אמן. לעילוי נשמת יוסף בר מרסל, בעזרת השם. מרדכי אליהו בן אסתר, ודוד בעזרת השם. טוב, בן איש חי כותב, בן איש חי, למה כתוב, מסביר לנו דבר יפה, למה כתוב פקידה פעמיים, שהשם פקד פעמיים את עם ישראל, פקוד יפקוד אלוהים אתכם. ככה הוא מביא הסברים מאוד יפים בדרוש כ"ח, והוא כותב ככה, הוא אומר, יש אדם שעוזב מעשיו הרעים, היה עושה עבירות. שתי הסברים יכול להיות לזה, יכול להיות שאדם הפסיק לעשות מעשים רעים, כי אין לו כסף, או כי הוא זקן. דוגמה, אדם היה כסף, היה הולך, הימורים, קזינו, כל מיני רבניות של הסטרא אחרא, כל מיני קומות כאלה, ואיבד את הכסף. איפה ילך עכשיו? אין לאן ללכת. אומר הרב, או שהיה לו דרכו ללכת לקנות הרבה בשר ואוכל ומסעדות ומסיבות, ושל צחוק והוללות, ולא יכול, או שנהיה חולה ולא יכול. ויש אחד שנהיה בעל תשובה וירא שמיים. שתיהם לא עושים עבירה, אבל זה לא אותו דבר בכלל. הוא לא עושה עבירה כי הוא פרש ממנה, כי הוא ירא שמיים. הוא לא עושה עבירות, אין כסף, אין כוח, יש לו בעיות בבטן, יש לו בעיות בגוף. זה לא אותו דבר. אז הוא אומר ככה, זה דומה לאישה שרצו, הציעו לה שטחנים להתחתן. אז הציעו לה אחד אלמן, ואחד שהיה לו אישה והוא גרוש. מה עדיף לה לבחור? את הגרוש. למה? כי האלמן לקחו לו את אשתו בכוח. אז הוא בצער, הוא מתגעגע אליה. אבל אותו אחד שגירש את אשתו, הוא רצה להעיף אותה, הוא לא רצה אותה. אז היא מעדיפה לקחת את הגרוש, כן? ככה אותה אישה בחרה את הגרוש הזה, זה הסיבה. אז הוא אומר, מה הקשר אלינו? הוא אומר, למה הקדוש ברוך הוא נתן לנו את ארץ ישראל? קודם כל, הרי הקדוש ברוך הוא נתן קודם כל את ארץ ישראל, לאן? לשבע העממים, לכנעני והחיתי והפריזי וזה. למה השם עשה את זה? אז היום בבוקר זרקנו את הרעיון הזה, תמיד לפני אור גדול, יש חושך, יש קליפה, יש שליטה לקליפות, יש בלגן גדול. תמיד לפני. לא יכול להיות אחרת. קודם היה חושך, אחרי זה נהיה אור. ככה זה העולם. היה חושך של מצרים, נהיה האור של יציאת מצרים. היה חושך של גלות, היה בית שני. תמיד שיש חושך גדול, היה ככה פתאום פורים, פתאום. תמיד זה ככה. עכשיו בימינו היה את 7 לאוקטובר, את אותו שמחת תורה, חושך גדול. 2.5 אחרי, אנחנו במצב הרבה יותר טוב. תאר לך שהיינו צריכים לתקוף את איראן וכל חמאס וחיזבאללה, כולם היו עומדים על כנם. ובואי, מי היה עומד בכל הלחץ הזה? הקדוש ברוך הוא עיקה אותם בסנוורים, למה? גם ב7 לאוקטובר לא יצאו עלינו. גם כשהתחילו איתנו מלחמה 7 לאוקטובר, חמאס, חיזבאללה, אחד, לאט לאט תגמרו אותם, אחרי זה תגמרו את החות'ים, אחרי זה תלכו לאיראן, לאט לאט. אם היו כולם באים בבת אחת, ובואי, מה נעשה, איך נעשה? השם עיוור אותם, 2 אלה יושבים וזה, תכננים שנים על שנים, היה להם הזדמנות ללכת כל הכוח. השם מעוור אותם. אבל קודם כל היה חושך גדול, יום קשה מאוד, חושך גדול, ואז השם מביא את האור, כל הזמן. כן? לפני שיהודים היו זרוקים בכל חוץ לארץ, לפני שבנו לנו פה את המדינה שיש פה ישיבות ויש פה תורה, מה היה? היה שואה. כן? אני חושב בסיבות של מעלה, מבחינת הסיבות של מעלה, בגלל זה האשכנזים היו פה קודם כל. היו פה ולקחו אותנו, שמו אותנו במעברות, כל דברים כאלה. למה היה להם את הכוח הזה? הם קודם כל חטפו הכי הרבה. כן? הם היו הכי הרבה בחושך, אין מה להגיד, אפשר להתחרות במה שהם עברו. אולי בגלל זה משמיים מדבר, סיבה שמימית, לא אומר לך שזה בסדר וזה, ברור שלא. אומר לך משמיים, סיבה שמימית לדבר, יכול להיות זה סיבה שמימית לדבר, ככה אני חושב. כל פנים, זה לא משנה, זה לא נפקא מן להלכה, מותר לחשוב את זה. על כל פנים,
אם אתה פוסק משהו בהלכה, זה בעיה לחשוב משהו סתם. אם אתה לא, זה לא הלכה, הכל בסדר. עכשיו הוא אומר, הוא אומר עוד, אז למה הקדוש ברוך הוא עשה גם פה, הקדים את הקליפה, ששלטו פה בארץ מלא גויים, והיו פה אומות של גויים, בשביל שזה הקליפה לפני שישראל ייכנסו לארץ. אז הוא אומר פה, מה עשה השם יתברך? שם אותם בארץ ישראל, שיהיה לה קל איתנו. למה? שם אצל ארץ ישראל גויים שהקיע אותם מהמעשים הרעים שלהם, כמו אותו אחד שגירש את אשתו, ואז יהיה לו קל עכשיו להתאהב מחדש. אם היו לוקחים בכוח את הבן אדם, אז קשה לי מחדש אהבה. ומסביר הרב, במקום כזה שהלכנו למצרים, לחם, לאנשים כאלה קשים, ואז הוא מביא פה גמרא מעניינת, שהגמרא אומרת, בא מציע דף ק"א, היה בן אדם שקנה אונייה של יין, הוא לא מצא איפה לשים את כל החביות יין. אז פה הרב מסביר, בזה הסבר נפלא, לפני שאני אגיד לכם את הגמרא הזאת, למה הוא מביא את הגמרא הזאת? הוא אומר לנו הרב בן איש חי, שכתוב בפרקי רבי אליעזר, שכל הזמן שחסר לנו, משלימים אותו בגלויות שאחרי מצרים. אז הוא אומר, פרעה יגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, למה? אני עושה להם גלות יפה, מה? אני עושה להם גלות כמו שצריך. למה אתה לוקח אותה ממני? מה רע בגלות שלי? יש משהו שלא עשיתי לפי שולחן ערוך, מה הבעיה? יש משהו שעשיתי לפי ההלכה, הוא עשה משהו בעיה בגלות שלו. אז אומר בן איש חי, במציע ק"א, הגמרא מספרת, על אותו אדם שקנה אונייה עם מלא חביות יין, התחיל לסדר את כל החביות יין. סידר את כל החביות יין, איפה? לא מצא. הלך לאיזה גברת, אמר לה, יש לך מקום לשים לי, להזכיר לי, יש לך איזה מחסן? שמעתי, יש לך איזה בונדד, את רצינית. אמרה לו, יש לי, אבל אני לא נותנת לך. אז הוא בא אליה פעם שנייה, אמר לה, אני מזמין אותך לבית קפה, את נראית אישה נחמדה, אולי אני אתחתן איתך. היא אומרת, אתה רוצה להתחתן איתי? כן. קידש אותה, הביא לה טבעת, ואז היא הזכירה לו את כל הבונדד שלה. הגיע הביתה, שלח לה גט. התחתן איתה ל-24 שעות, ככה מספרת הגמרא. פחות. אדם ישר והגון. אדם רע כזה, עשה לה תרגיל. אומרת הגמרא, מה היא עשתה? מהכסף שלו שכרה פועלים והעבירה את כל החביות. היא אמרה, אומרת הגמרא, כל הכבוד למה שהיא עשתה. ככה הגמרא, רב הונא אומר בית רב יהושע, כאשר עשה כן יעשה לו, גמולו ישוב בראשו. אומר, גם אם זה חצר דקיימא לאגרא, אפילו אם זה חצר שצריך להזכיר אותה, יכולה לבטל את החוזה שכירות. למה? היא תגיד לכולם אני אזכיר, רק לך אני לא אזכיר. למה? אתה אדם רע, מי עושה תרגיל כזה? הוא אומר הבן איש חי, כתוב במסכת סוטה דף י"א, שפרעה שאיבד את עם ישראל קשה, התעלל בנו, לקח עבודה של גברים לנשים, של נשים לגברים. אגב, בן איש חי עצמו מסביר, מה זה עבודה של גברים לנשים? מה, חשבת על זה פעם? מה זה עבודה של גברים לנשים? שחושבים לעפות, לבשל, למה אין גברים שמבשלים? יש שפים, מה? אין שפים? מה תגיד, מנקה? יש מנקה ויש מנקה. אין נשים שעובדות בבניין. היום יש קצת, אבל יש. היום ראיתי נהגות אוטובוס, נהגות מסעית, אבל אתה צודק, זה לא רובה דעלמא. אבל מה זה מלאכת, אני שואל, מה זה מלאכת גברים לנשים? מלאכת נשים לגברים, סליחה. אומר הבן איש חי, מה אמרת? לתפור. מה? כביסה, גם יש גברים מחפשים. אומר הבן איש חי, גבר יש לו בעיה עם דברים קטנים. גבר בעיה בראש. למה? גבר אתה בא, מה ההבדל בין ראש הגבר לאישה? גבר עכשיו שאתה שולח אותו, הוא נכנס לחדר, נכנס לבית, הוא צריך לעשות משהו. ברגע שהוא קצת בלגן, 3 פעולות שצריך לעשות לפני הפעולה שהוא צריך, הוא לא עושה. ככה אמר שגבר עובד. אתה יודע, אשתו באה, אומרת לו, לך תביא לי את הכביסה, לך תעשי את הכביסה במייבש. הוא נכנס, הוא אומר, רגע, אבל יש כביסה במייבש. ואיפה הסלסלה? טוב, אחר כך. לא יכול. 3 פעולות, זהו, המוח ננעל כבר, זהו, לא יודע מה לעשות. גבר בא הביתה, רואה בלגן בחדר, דברים זרוקים ברצפה, הוא מסתכל ימינה, שמאלה, הולך זורק את עצמו לספה. למה? תקום תסדר. לא, גם סדר, גם בשל, גם לעבוד, זה יותר מדי, זה too much. אומר בן איש חי, גבר, המוח שלו, אין לו סבלנות. אין סבלנות. תן לי כאן עכשיו, 1, 2, סיימנו.
לא ראש עכשיו לאט לאט, זה אישה תופרת לאט לאט, מדברת עם תינוק לאט לאט. רב לסי אמר תמיד שאיזה מזל שאישה מגדלת תינוק. אם גבר מגדל אותו אילם וחרש, הוא לא יכול לדבר איתו, מרים אותו, קחי אותו. אישה כל שנייה מדברת איתו, אומרת לו, תיקח עוד, אתה רוצה משהו מותק, אתה רוצה, מדברת איתו, איזה סבלנות. הוא אומר, גבר, תן לו לעשות מלאכה כזאת של אחד ועוד אחד, הוא לא יכול. הוא לא יכול. הוא אומר, זה התעללות, זה לשם רוע. לכן עם ישראל אמרו לפרעה, שמע, אתה מקיים את הגלות יותר מדי רע. אנחנו כמו האישה הזאת, חותכים עליך. כמו שאמרתי לכם על החושך, הזכרתי פעם, גם מרב לסי אמרתי לכם, משהו חזק מאוד. מה זה תמיד לפני חושך, ואחרי חושך גדול יש אור? הרב לסי סיפר שיש לו איזה שכנה אחת שהייתה אומרת לו כל הזמן, היה לה הרבה ילדים ולא צריך לחתן אותם. זה צער גדול להורים לא עליכם. צריך להתפלל על זה מאוד בגיל צעיר, שיהיה חתונה וזיווג טוב בזמן, בפרט בדור שלנו נמצא זיווג טוב, שיהיה בית, ולא רק להתפלל שאני חתן את הילד, שיחתן את הילד ושיהיה לו בית שיחזיק מעמד, ושיהיה לו ילדים בריאי, יש הרבה מה להתפלל. צריך לדעת, כתוב בתפילה לפרט, יש אדם מתפלל, שאני חתן את הילד, שיהיה לו זיווג הגון, שיהיה לו, לא, שיחתן, שיחזיק את הבית, שיהיה לו פרנסה, שיהיה לו ילדים, שיהיה בריאות. ושאור החיים כותב שצריך בתפילה, פרשת ויתחנן, אור החיים מביא את זה, את הילקוט שמעוני, שצריך לפרט בתפילה. הזוהר אומר, הזוהר וישלח קס"ו, הזוהר אומר, חייב אדם לפרט בתפילה, מיד אחי, מיד עשיו. כמה אחים היה לו? רק אחד. אומר, צריך לפרט, שאנשים מתפללים, לא טוב, כמו שהילקוט שמעוני אומר, אותו אחד יתפלל שיהיה לו חמור. אמר, ריבונו של עולם, שיהיה לי חמור, שיהיה לי חמור. באמת, בא מישהו זרק גוי, הביא לו חמור, אמר לו, צחב אותו. זה החמור שנולד. אמר, בורא עולם צודק, ביקשתי חמור, קיבלתי חמור. שאחד מתפלל למרצדס, הביאו לו בסוף מרצדס צעצוע. כן, פלל אמיתי. סתם אני אומר מרצדס. אבל הכוונה, אדם שמתפלל, כן, תפרט, אתה יכול להתפלל הרבה, שיהיה לך מרצדס, יהיה לך, אבל זהו שלך, זה כאילו לא שימושי. אז האדם צריך להתפלל, לפרט בתפילה. לפרט, כן. לפרט, כל הזמן. לא חייב בעמידה. בכיף עם הקדוש ברוך הוא, בלילה, חצות, בזמן שלך איתו, אתה בנסיעה, או שאתה בפקק, או שאתה זה, במיוחד שפסח זה זמן של זיווגים, יעשה זיווגו של האדם, קשה פרנסתו של האדם, להתפלל על כל הפרטים הקטנים, תחשוב, אם אתה אומר איזה מילה, יכולים לקטרגע עליך, אם חיסרת משהו בתפילה, יש אנשים מתפללים חסרים, מה שזכה חתן את הבן, חיתן את הבן, נו זהו, זה התפילה, פה נגמר. צריך עוד הרבה. הישרח משה אמר שהוא היה אברך צעיר, הוא התפלל לקדוש ברוך הוא שיהיה לו הרבה כסף, שהוא יוכל לעסוק בתורה ביישוב הדעת, לא היה לו כסף. אמר, ריבונו של עולם אני צריך כסף, ריבונו של עולם אני צריך מלא כסף, ריבונו של עולם אני צריך, ואז הוא נתן סכום שיספיק לו לכל החיים. אמר, ריבונו של עולם אני צריך רק 200,000 רובל, אני צריך מה שהוא אמר, סכום. הוא אומר, הוא הלך לישון, חלם שבשמיים אומרים לו, ואחרי 200,000 רובל לא צריך את הקדוש ברוך הוא? זהו, נגמר? מה? יהיה לך את הכסף, ואיפה בריאות, ואיפה שלום בית, ואיפה חינוך ילדים, ואיפה נכדים בריאים, ונכדים טובים, ואיפה? תתחיל לזמר צדיק, יש הרבה מה לבקש. אז הרב לסי אמר, הוא פגש את השכנה שלו, הרבה זמן עשה חתן את הילדים, תקוע. כל הזמן הוא היה אומר לה, איך הוא שואל אותה, מה עם היהלומים שלך? מה עם היהלומים שלך? ככה שמעתי ממנו בשיעור לפני כמה שנים. הוא אומר לה, מה עם היהלומים שלך? מה עם היהלומים שלך? היא כל הזמן הייתה אומרת לו, מה אני אעשה? תפלל הרב, תפלל. לא זז כלום. פסח אחד, יש לה בן נשוי, שהיא מנקה את כל הבית, באה הקלה שלה לעזור לה. עכשיו יש לה מעיל בג'קטים, ישן, מרופט, שם היא מחביאה את כל הזהב ויהלומים שלה, שבעלה קנה לה במשך השנים. למה? היא אומרת, גנב שיראה את המעיל הזה, לא ישים עליו. ככה היא חושבת. למרות שהיום הגנבים עוברים קורסים, הם יודעים, בודקים הכל. הם בודקים גם בעופות במקפיא, הכל הם בודקים. אין משהו שהם לא בודקים. על כל פנים, יש להם שולחן ערוך לגנבים, יודעים הכל. אז, בקיצור, אז איך קוראים לזה? אז אותה אחת היא קראה לקלה שלה, הקלה שלה באה לעזור לה, פתאום היא קולטת שהמעיל הישן לא שמה. אמרת לה, איפה המעיל שלי הישן? אמרתי, זה לא לכבוד שלך, מעיל כזה,
הרמתי אותו, זרקתי אותו. אומרת לה, לאן זרקת אותו? אומרת לה, לפח. אומרת לה, מה פח? איזה פח? לא, רגע, הלכה, פינו. בפסח מפנים כל דקה את האשפה. פינו את האשפה. היא ראתה את זה, חשבה שהיא מתעלפת. האישה בת 50 ויהלומים וזהב שהיא צברה שמה, יכולה להנפיק אותה בבורסה מרוב מה שיש לה. והכל נגנב, היא לא ידעה מה לעשות. לא ידעה מה לעשות. היא אמרה, מה אני אעשה? איך אני מגיבה לאירוע? מהאלם היא אפילו לא תקפה, היא לא ידעה איך להגיב. חושבת, מה לעשות? מה לעשות בורא עולם? מה החליטה לעשות? נזכרה שהרב אמר לה כל הזמן, מה עם התכשיטים שלך? מה עם היהלומים שלך? היא אמרה, אני צריכה לשתוק ולוותר על זה. זה מעשה כזה, מה עושה? שהקדוש ברוך הוא מביא אדם מעשה כזה. יש לו פקק של קטרוגים. זה שחרור פקק עם משאבה. זה שחרור עם משאבה, המסעיות של המשאבה. זה מרים הכל. היא שתקה. נשכה את השפתיים, לא אמרה לה כלום, חייכה לה, הכל בסדר. נו, אז מה? אז זרקת 100,000 שקל לפח, הכל בסדר. כן? חייכה לה, הכל טוב. נאגור מחדש. היא אמרה, שתקתי, כל חודש יער הטלפון מצלצל שטחנים, 3 ילדים בשנה אחת חתונה. 3 ילדים מעוכבים. 3 ילדים, כל הסתימה השתחררה. זה יש חושך לפני שבא האור גדול. זה צריך להבין. אדם צריך להבין שלפעמים לא עלינו לא עליכם, עובר אדם תקופה לא משהו, השם רוצה להביא לו משהו עצום. החוכמה שלו לשתוק. החוכמה שלו לדעת לחכות לגאולה. תצפה לאור הגאולה, זה החוכמה. כן? זה מהלך אחד שהבן איש חי. למדתי לכם את הפרשה, יש שמיני גם. פרשת שמיני שהבן איש חי. הוא מביא גם דברים יפים על פרשת שמיני. פצע. כן. הכל קטרוגים. למה אומרים חז"ל קשה זיווגו של אדם קריעת ים סוף וקשה? כי יש קטרוגים. מקטרגים על הבן אדם כל הזמן. הבן איש חי אומר צדיקים גמורים, אין להם את הדבר הזה של קריעת ים סוף בפרנסה. הוא אומר למה? הוא צדיק גמור, אין מה לקטרג עליו. הוא אומר זה רק מי שיש לו עבירות מקטרגים עליו. אז קשה. ברגע שהוא נהיה צדיק לא מקטרגים עליו. ככה בן איש חי כותב. עוד הוא אומר, כן, למה לא? זה אמור לצאת. זה אמור לצאת. כן. גחון. יש וו של גחון, יש דרוש דרש משה, צעיר החטאת, ויש את הגימל של והתגלח, זה מצורע. כן, וזה המצורע. זה יוצא גול. ג' ו' למד. כן? למה? באמת, יש לזה דרשה, למה זה גול? כן. אבל לא עולה עכשיו. זה אמור לצאת שם, זה האמצע של התורה. כן? למה זה האמצע של התורה? יש איזה חידושים יפים. טוב, עכשיו לעניין הפרשת שמיני, כתוב, אגב, אתם יודעים, גם בתהילים כתוב גול. זה קשור לגול של תהילים. זה מה כתוב בתהילים? זמון המזי? גול על השם דרכך, צח עליו הוא יעשה. זה. טוב. לא, זה בלמד זין, מה שזכור לי זה למד זין. כתוב, מהר"ם אלשיך כותב, כתוב, זה הדבר של ציווה השם תעשו ויראה לכי כבוד אדוני. ככה כתוב בפרשה, שמיני. בן איש חי כותב בעדות אליהו, שהאדם מביא את מהר"ם אלשיך, שיש הרבה מצוות וחוקים ומשפטים לאומות, וחייב אדם ללכת לפי החוק שהשכל מחייב, זה דרך ארץ, זה קיום העולם, אבל אומר אלשיך שהשכל, מה שהוא מחייב, זה דבר שאין בו שום קדושה, זה רק נגלה, זה רק כוונה, זה רק שכל של בני אדם. אבל התורה של הקדוש ברוך הוא, יש בה נסתר, יש בה סודות, יש בה דבקות, יש בה אור עליון. אומר האלשיך, התורה של הקדוש ברוך הוא, החוקים שלו, זה לא חוק של שכל. לכן אומר הרב, שהאדם עושה את המצוות של הקדוש ברוך הוא, צריך לחשוב, אני עושה אותם וממשיך על עצמי קדושה, ובשביל הקדושה שיש בהם, ובשביל ציווי השם שיש בהם. אומר הבן איש חי, זה מה שכתוב, זה הדבר של ציווה השם תעשו, שאתה עושה מצוות של השם, אל תבוא תגיד, אני עושה גמילות חסדים, כי צריך, יש אנשים עניים, אני מחנך את הילדים שלי כי צריך, לא, כי השם ציווה אותי, ואם השם ציווה אותי, יש בזה המון דברים שאני לא מבין.
אם אתה עושה את זה כי אתה מבין, אני לא אוכל בשר חלב, זה לא בריא. לא, כי השם ציווה אותי, כן? השם ציווה אותי. זה, משכים על עצמך קדושה, שאתה אומר את זה. כן. פרשת שמיני גם, כתוב שם לא לאכול חזיר וזה, אז רש"י כותב, אז רש"י אומר, שהאדם לא יגיד, אני לא רוצה לאכול חזיר, זה מגעיל. למה תראה כמה שמאכלים חזיר? נהנים מזה. אז מה תגיד? אל תגיד אי אפשר לאכול חזיר, תגיד אני רוצה לאכול חזיר. אבל השם ציווה לא לאכול. הרמב"ם כותב ב8 פרקים, בהקדמה שמה, זה נאמר רק על מצוות שלהם טעם, כמו חזיר. חזיר יש טעם? אין טעם. אבל אומר הרמב"ם, אם זה מצווה שיש בה טעם, כמו לרצוח או לגנוב, אל תגיד את זה. אבל אדם יגיד, הייתי רוצה לרצוח אנשים, אבל השם ציווה אותי. כן? אומר הרמב"ם, לא, זה שויטה שבעולם. מה פתאום? מה פתאום? אם יש לך יצרה לדברים האלה, סימן שאתה תיקון של לא יודע מה, גיגול של בן דורסאי, מה אתה? מי אתה? זה לא טוב בכלל. מדברים על מצוות שהשכל לא מחייב. אומר בן איש חי דבר נפלא, עוד הוא כותב בפרשה שלנו, על כמה דברים יש להגיד לכם פה, אומר בן איש חי בדרושים שלו, פה יש לו דברים עצומים, אבל אני רק רוצה לסיים מהפרשה עוד חידוש יפה, אפשר לדלג עליו מאוד שהוא יפה. כותב לנו הרב בן איש חי, שבעדרת אליהו, ויאמר משה לאהרון קרב אל המזבח, רש"י אומר, היה אהרון בוש לגשת, אמר לו משה למה אתה בוש, לכך נבחרת. כולם שואלים, מה זה למה אתה בוש? מה זה לכך נבחרת? אז הוא אומר פה הרב, הסבר מאוד יפה, אומר, עיקר הקורבנות של היום הראשון, מה היה? לכפר על מעשה העגל, ויקח אהרון פר החטאת, את עגל החטאת אשר לא. אז זוהר פרשת שמיני שואל, למה עם ישראל לא היה להם שור ועיל לשלמים? למה אנחנו לא היה לנו חטאת על חטא העגל? למה רק אהרון הביא על חטא העגל קורבן? שואל הזוהר. כן, פרשת שמיני פה, אני חושב ל"ז. מה אומר הזוהר הקדוש? פרשת שבוע, כיוון שעם ישראל סבלו בחטא העגל, קיבלו עונש, משה ירד ונתן עונש, השם לא רוצה, תראו איך הקדוש ברוך הוא מתחשב, לא רוצה להעניש עוד הפעם, לא רוצה לתפוס אותם עוד הפעם, לצייר אותם עוד הפעם. אבל אהרון לא קיבל עונש מה שהוא עשה. לכן הקדוש ברוך הוא אמר לו תעשה עגל לחטאת. עכשיו אהרון התבייש מהדבר הזה. למה התבייש מהדבר הזה? הוא מסביר לנו הרב בן איש חי, כיוון שהוא צריך להיקרב על המזבח לכפר על העגל, והוא עשה את העגל, הוא התבייש. ולמה הוא פחד? הוא פחד בגלל קורח ועדתו. מה הקשר קורח? עוד לא הגענו לקורח. אבל קורח זוכרים שהוא עשה בעיות. על מה הוא עשה בעיות? על המינוי של אהרון. עכשיו תשמע, קורח יש לו ערעור חזק. תגיד לו, מה אתה שם לי אותו שהביא קורבנות? הוא עשה את העגל. הטענה יפה. קורח לא טען את זה אבל. לא היה לו עורך דין טוב. זו טענה חזקה מאוד, מה טענה? טענה מאוד טובה. הוא אומר, הוא פחד, זה הפחד שהיה לו, שיהיה קנאה. הוא אומר, גם אני, מה אהרון, מה העניין שלו? אז זה הפחד של אהרון היה מזה, והבושה שלו היה בגלל העגל. אבל אומר הבן איש חי, מה אומר רש"י? לכך נבחרת. מה זה לכך נבחרת? הפוך על הפוך. אומר רש"י הקדוש, מה זה הבן איש חי? הרי הגמרא אומרת לנו ביומה, הגמרא אומרת ביומה, כ"ב נראה לי, אומרת הגמרא שמה, אין ממנים פרנס על הציבור, אלא אם כן יש לו קופה של שרצים. אם אתה ממנה פרנס על הציבור והוא נקי וטהור, זה בעיה. אנחנו חייבים למנות מנהיג שיש לו עבר פלילי. אין מה לעשות. חייב מישהו שהיה בעייתי, חייב. למה? שאם הוא יתגאה, נגיד, אנחנו נפתח את התיקים, תיזהר. נזכיר לו את העבירות שלו. כן? הם לא צריכים, הם כולם קופה של שרצים. הם לא צריכים קופה, הם בעצמם הקופה. בקיצור, כן, הם הקופה, הם השרץ, הכל כלול. עם הכולל. כן, ירחם אומר לכם. הרב עובדיה כמה מדבר עליהם, ירחם השם. כן? כן. ודאי. שנזכה שהשם ישיב את שופטנו. טוב.
אומר פה הרב, מה? אסור לשים מישהו נקי, אסור. איפה שמו מישהו נקי? שאול. הגמרא אומרת, שמו את שאול, הוא היה נקי לגמרי, בגלל שהוא היה נקי לגמרי, היה בעיה איתו. ישר הוא נפל ונפסל ומחל העם וזה, הוא היה נקי כתינוק בן שנה. משה רבנו, איפה הוא היה נקי או לא היה נקי? אז למה משה היה פרנס על הציבור? קודם כל משה איזה 80 שנה בתורה, איזה 40 שנה לא כתוב מה היה איתו. כתוב שהוא היה נער, הטמין מצרי בחול נעלם, פתאום חוזר לך בגיל 80 בתור משיח. איפה היית 60 שנה? כתוב, היה מלך בכוש, הלך שמה, אישה כושית לקח וזה, היה לו סיפור, לא היה בעיה לפתוח עליו כלום. אנחנו ישבנו במצרים, עבדנו קשה, הלכת בינתיים, התחתנת בדרום אפריקה, איפה היית? ביוהנסבורג, איפה הלכת? לא היה בעיה לפתוח עליו. למרות שהספורנו גם אומר, שהספורנו אומר דבר נפלא, מה החטא של משה רבנו? מה אפשר לפתוח על משה רבנו? הוא אומר על משה רבנו, אפשר להגיד, הספורנו אומר, בגלל שהוא בא מאיסור של דודה. הרי עמרם לקח את יוכבד, כן? לפי התורה של משה רבנו הוא בעייתי מאוד. לפי התורה של משה ממזר. אבל אז לא ניתנה התורה. אבל היום, אחרי שניתנה התורה, מי שעושה את זה, ממזר. אז הוא אומר, אין בעיה לפתוח על משה, זה לא בעיה. צריך את זה, אומרת הגמרא, אתה חייב. למה? אם לא יהיה את זה, אין לך איך לפתוח עליהם. עובדה, הנה יעקב אבינו, למה לא רצה לברך? הוא אמר, נשאתי שתי אחיות, למרות שזה היה לפני התורה. זה לא... יש לזה טעם לא טוב, טעם לפגם, זה מספיק. מספיק טעם לפגם. אם תביא מישהו כולו נוצץ, כמו שאול המלך, לא היה לו טיפה של עוון, אתה לא יכול מנהיג כזה. חייב מישהו שיש איך להוריד אותו. לכן אהרון פחד, אמר, ריבונו של עולם, איך אני אבוא? אמר לו, משה, מה אתה פוחד? בגלל שעשית את העגל, אתה מספר אחת להיות עכשיו הכהן. אתה הכי טוב בעולם, מי נביא? ככה הוא מסביר, וזה מה שהוא מסביר פה הרב, למה היה צריך את אהרון. עוד דבר, טוב, אחרי זה רמזים יפים, מהבן איש חי עוד. אני גם מעשים להגיד לכם, רק כמה דברים האלה להגיד לכם, שאני אזכור רק. הולך לאיבוד עם כל התורה פה. בואו נראה. כותב בן איש חי דבר נפלא, כתוב במחילתא עושה פלא עם האבות, עתיד לעשות עם הבנים. הוא כותב, כתוב במחילתא, שכימי צאתך מארץ מצרים הראינו נפלאות. אומר הקדוש ברוך הוא, הראינו מה שלא הראיתי לאבות, הניסים והגבורות שאני אעשה עם הבנים יותר מה שעשיתי לאבות. זה נקרא לא עושה נפלאות גדולות לבדו. כן? קודם כל, הנס עכשיו שאני אמרתי לכם בתחילת השיעור, לפני כל הניסים, אני לא יודע איזה ניסים נראה. יש לך נס יותר מזה, שיש ביד האויבים שלך למחוק אותך, והם לא עושים את זה. הם יכולים. והם מתכננים את זה, והם מחכים לזה שנים על שנים. מה שאמרתי לכם היה ב7 לאוקטובר. אם הם נכנסים אלינו, אם גם חיזבאללה, גם חות'ים, גם איראן, נגמר לוחץ 2 ולוחץ 3 ולוחץ 4. נגמר הסיפור שלך. אין לך מה לעשות. מה זה? זה לא נס מטורף? לא, זה טוב. זה כמו שיבואו אנשים, כיתת יורים, כן? יהיה לך 20 אנשים, כולם מקדח שלוף, ורק אחד יירה ואתה מתמודד רק מול אחד. אחרי זה מצטרף עוד אחד. נותן לך זמן להתארגן, לאט לאט אתה מוריד את כולם. אם היו כולם יורים בבת אחת, נגמר. אתה נגמר, אין לך עם להתווכח. זה לא נס מעל הטבע. היעבץ כותב על הזמן של הגלות. הוא אומר במילים האלה, הוא היה בתקופת הגלות, היה לפני 200-300 שנה. כותב היעבץ, חיי ראשי, אני נשבע בראש שלי. זה הוא אומר. שכל מה שאנחנו בגלות כל כך הרבה שנים ולא מחקו אותנו, זה יותר גדול מכל הניסים שיציאת מצרים. ככה הוא כותב. הוא אומר, אני נשבע בראש שלי, אין נס כזה גדול כמו שאנחנו חיים וקיימים. כן? הבן איש חי עכשיו פה מביא, הוא שואל למה אנחנו הבנים זוכים יותר מהראשונים? מה, אנחנו יותר טובים מהראשונים? אנחנו יותר טובים מהתקופה של בבא סאלי? אנחנו יותר טובים מהתקופה של הבן איש חי? יותר טובים מהתקופה של החידה, בעל שם טוב, אור החיים? אנחנו יותר טובים מהם? אז למה הם לא זכו למה שאנחנו נזכה? אז הוא מביא פה דבר, מעשה, אני לדעתי אף אחד לא שמע על זה.
אף אחד לא מכיר את המעשה הזה. המעשה מדהים, כותב מעשה שרבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא, בירושלמי פרק ד' יבמות, שהיה 13 אחים שנפטרו, 12 מהם בלי בנים, נשאר רק אח אחד. באו אליו 12 נשים שיעשה להם יבום. ככה הוא מספר ירושלמי. 12 נשים יבום. מה זה? רוצה שיהיה שייך. אמרו לו, 12 נשים תעשה לנו יבום. הוא עכשיו נשוי לאחת מרבון. הוא אמר, באו לרבנו הקדוש, אמרו לו, כבוד הרב, אנחנו רוצות שיעשה יבום. אמר לו רבנו הקדוש, מה אתה אומר? מאיפה יש לי כסף, הרב? איך אני אחזיק פה כל כך הרבה? אמרו לו, הבנות האלה, תראו איזה צדיקות, משהו לא מהעולם הזה. אמרו לו, אנחנו דואגות, אנחנו רוצות כל אחת מאיתנו תזון אותו ואת כל הבית חודש אחד בשנה. אנחנו 12 נשים, כל אחת מביאה פרנסה לחודש. כן? תראה מה זה. אמרו לו, אנחנו ככה רוצים. מה הוא אמר לו לרבנו הקדוש? הרב, אני לא מסכים. למה? אמר לו, מה עם שנה מעוברת? אני אדאג. אמר, שנה מעוברת תבואו אליי. אומר הירושלמי, אולי קטן הכנסה גם. תנ"ך, עדיין לא יספיק וכו'. אמר רבנו הקדוש, אני דואג לך, אל תדאג, אני אדאג לפרנסה, לחודש הזה. כן, טוב? אז התפלל רבנו הקדוש יולידו בנים, הלכו התייבמו כולם לאח הזה, כל אחת ילדה בן, כל אחת, 12 נשים, כל אחת ילדה בן בשנה הראשונה, בשנה השנייה, בשנה השלישית, 3 בנים. אחרי 3 שנים חייב להיות שנה מעוברת. באו לו בשנה המעוברת 36 ילדים. מעון. באו אליו עם מעון לרבנו הקדוש. 36 ילדים. ואז באו בני ביתו של רבנו הקדוש, אמרו לו, כבוד הרב, יש קבלת קהל של תינוקות היום. יש מעון בחוץ. שואלים בשלומך, הוא הסתכל בחלון, ראה אותם, אמרו לו מה? אמרו, כבודו התחייב, חודש אדר שני. השנה אדר ב', כבודו התחייב. טוב, רבנו הקדוש, אין לו בעיה, פתח את הפנקס, שחרר להם מה שצריך. עכשיו הוא כותב פה הרב, איך רבנו הקדוש, הוא שמח בהם. כל המצווה נקראת על שם גומרה, כי הוא גמר את זה, הם לא היו עושים הכל בלי רבנו הקדוש. כן? אז כל הילדים האלה, זה הילדים של רבנו הקדוש. בעצם אומר רבן איש חי, מי שמסיים, המצווה נקראת על שמו. מי שמתחיל מצווה, מי שמסיים זה על שמו. תמיד זה מי שמסיים. לכן חשוב מי שהתחיל מצווה לסיים אותה. לכן כמה פעמים רבי חיים פלאג'ון, עשית פתיחה, תסגור. עשית הליכה לספרתו, תחזיר. אומר דוד המלך, אומר פסחי ק"ט, אני אברך את השם ולי נאה לברך את השם. למה? למרות שהאבות ומשה רבנו יותר גדול לתיקון שלהם, אבל אומר דוד המלך, אני סיימתי, אני המלכות, אני סוף הדרגות. מלכות זה סוף הספירות. אומר, אני הסיום. לכן הוא אומר, אקרא לאלוהים עליון, לאל גומר עליי. מי שגומר את התיקון עליי. לכן הוא כותב פה הרב, אנחנו האחרונים, כל הראשונים, הרי יש בירור, כל הדורות זה בירור, זה תפילות וזה, עושים בירורים של חטא אדם הראשון. הם עשו בירורים עצומים, אבל מי מסיים? זה אנחנו. לכן אנחנו נראה יותר מכולם. ואנחנו רואים את הניסים שאף פעם לא ראו. אתה אומר, איך אנחנו זכינו להיות בארץ ישראל? אנחנו בארץ ישראל, יושבים פה, לומדים תורה, נהנים, ויש שפע, ויש אוכל, ויש ביטה. איך יכול להיות? איך יכול להיות? איך הם לא זכו לזה? איך הם? היו יותר קדושים מאיתנו. לא, אתם עושים רק את הסוף. השארנו לכם את הקטנות, את האחרון, את הסוף. כן? בסוף אתם תקבלו את כל הקרדיט, את כל הטוב. מי שעבד קשה, הם עשו את היסודות, כמו בניין. יש אחד אתה עושה את היסודות, זה הכי קשה. עושים את היסודות, בונים, עושים את הכל. אותנו מביאים רק לפינישים. בוא תעשה רק את ה... איך קוראים לזה בין המרצפות? רובוט, תעשה רק את הרובוט, תעשה רק, לא יודע מה, ליטושים, עניינים, וזהו, תעשה את הקטנות האלה, זה מה שאתה עושה. וזה, אתה תקבל על זה את כל השכר, כל הטוב. עכשיו אומר פה הרב,
אומר בן איש חי, זה הסיבה שאנחנו נראה ניסים ונפלאות, שאף פעם לא היו בכל הדורות, בכל העניינים. ככה הוא מביא פה בסוד של הדברים, אז זה מעשה, אבל תגידו שזה מעשה לא מוכר בכלל. לא ידוע. נכון, נכון, זה משהו מיוחד, הסיפור הזה שהוא מביא. זה יבמות, ירושלמי. ירושלמי יבמות, זה פרק ד' על הלכות ב'. בבבלי אין את הדבר הזה, יש את זה רק בירושלמי. סיפור נפלא מאוד. עוד הוא מביא פה הרב, בכל מיני סיבות, למה היה הכל כפול, גם על החיות. אגב, רבנו בחיי, אני תמיד אומר אותו, אבל אני מזכיר לכם שוב שרבנו בחיי זה פרשת שבוע, שהוא כותב, שמה זה הקדוש ברוך הוא יחזיר לנו את החזיר, שהמדרש אומר, עתיד החזיר להחזיר עטרה ליושנה. מה זה יחזיר עטרה ליושנה? אומר רבנו בחיי, שמלכות רומי הם יעזרו לעם ישראל לבנות בית המקדש. הרמב"ן יש לו פירוש על שיר השירים. הרמב"ן בפירוש לשיר השירים כותב שהם ייתנו לנו רשות להיכנס לארץ ויבנו לנו בית המקדש. אבל הוא כותב שהם ילחמו, הם יחזירו עטרה ליושנה. כן? הבן איש חי כותב, כן? זה פרשת שבוע. באמת הרבנו אז פרשת שבוע, באמת עכשיו טראמפ באמת אמר שהוא יקיים את זה, לא? היום הוא מקיים את זה, לא? מתי הוא אמר? וואי וואי, תשמע, איזה דבר. עכשיו תראו דבר חזק מאוד של בן איש חי. אני לפני שאגיד לכם משהו חזק מאוד מאוד מאוד. הלכות יש, אבל מה אני אגיד לך, איזה הלכות יש? זה חג, מה אני יכול להגיד לך על החג הזה? תיקון ודברים כאלה, אני יכול להגיד לך מה הרב עובדיה היה עושה. אתה יודע מה הרב עובדיה היה עושה? היה לומד רגיל. אבל הרב יצחק כותב ביקוד יוסף, מישהו תלמיד חכם שלומד ש"ס ולומד פוסקים, ימשיך עם הש"ס ופוסקים. אבל מי שרוצה לעשות את התיקון, הרב מוצפי משבח את התיקון, אומר תיקון עתיק, לא לזלזל בו, זה חשוב וכו' וכו' וכו'. ומחר בלילה, יש שתי שיטות לעשות אותו מתחילת הלילה חצות, ויש לקום באשמורת להגיד, זה וזה טוב. יש כאלה הולכים לים, אומרים שם שירת הים, זה לא ראיתי כתוב בשום ספר, חיפשתי, באוצר עוד לא מצאתי, אבל אולי זה בשביל לעורר, כמו שעושים בראש השנה, לוקחים תמרים ולוקחים דברים כאלה, אז כתוב במאירי, בהוראות דף י"ב, למה עושים את זה? זה מעורר את הכוונה. כנראה הם עושים את זה לעורר את הכוונה וכו'. וזה חג, בחג אין בעיה של עירוב, גם אם אתה יוצא מהעירוב. גם הייתם עושים את זה. כנראה להרגיש, כיוון שכתוב, כתוב הרי מי שאומר שירת הים, זה מוחל לו את העוונות, מי שאומר בשמחה ומרגיש כאילו נקרא לו הים, זה מחילת עוונות מאוד מאוד גדולה. הוא זוכר. כן. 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 פה זה קרוב, זה לא בעיה. כן, זה לא בעיה פה. פה מה בעיה? אתה רק חוצה את הכביש. אבל יש מקומות שזה יותר מסובך. אנשים מונחים, בסדר. על כל פנים זה ודאי נעשה לעורר את הכוונה. עכשיו, בשביל שפסח חוץ מזה זה יום של ישועות, יום של סגולות, ויש אומרים יום שעושים על האש. סתם לא. אבל זה, יש כאלה פוסקים, אמרו לא לעשות על האש היום. יש כאלה שידעו את ההלכות, לא ידעו שאסור חבות, לא ידעו שזה, אבל הרב עובדיה אומר לא גוזרים גזרות מדעתנו. לא גוזרים מדעתנו. ומי שעושה גז, יש לך גז. עכשיו יש גם פתרון איך לכבות, שמה לשים ליד התרמוקפל. לשים כפית, הרב יצחק כותב לבדוק לפני החג, שזה מתחבא אחרי כמה שניות, ואז אתה יכול לעשות את זה. זה גרמה. יש את הפתרון הישן של להרתיח מים, או זה קשה? כן, זה קשה. זה לא תמיד קורה. ומי שרוצה להרתיח מים שיקפצו, צריך להוסיף חמה. החמה מעיפה אותה. אבל מה הבעיה לעשות את זה? בדרך כלל על החמה, אם אתה תנסה מה שהולך לך. רק הבעיה צריך אחרי זה לשתות את זה. אז אפשר לעשות נס עם חמה, לא הכי טעים, אבל בסדר. עבר לך. בסדר. אם אתה אומר הבן איש חי הקדוש, טוב, יש עוד משהו על הלכה או שנסיים את הדרשה שלו? יש עוד משהו שאתם רוצים לתת על הלכה של השביעי של פסח?
היום הכתיבה של היום מותר, הרב מתיר אותה היום. הכתיבה היום היא לא מעשומן, הוא אומר היא פשוטה. הוא ביביע אומר חלק ג' החמיר, אבל אחרי זה הוא חזר. בחלק ג' הוא החמיר. יביע אומר הוא החמיר חלק ג' סימן ט"ו, ואחרי זה הוא חזר. בחזון עובדיה הוא כותב שם, ככה הוא כותב שזה מותר תוך כדי. לא חזון עובדיה חול המועד. חזון עובדיה חול המועד הוא כותב את ההלכה שאסור. חזון עובדיה של האבלות הוא מדבר על זה. לא, חידושי תורה כותבים. בכל המועד חידושי תורה צריך לכתוב. אתה אז כותב עוד סיבה, למה לכתוב? אם מותר לכתוב רשימת קניות, אז חידושי תורה לא יכתבו בכל המועד. מה זה פחות? דבר העבד. עוד אתה אז אומר, אם אתה לא תכתוב בכל המועד, אחרי זה יעכב אותך בלימוד, לסכם. זה גם זמן. כן. כביסה זה לא בעיה של מלאכה. כביסה זה לא בגלל מלאכה, וגם גילוח זה לא מלאכה. מלאכה שאסור בכל המועד, גילוח וכיבוס זה לא בגלל המלאכה. לא, שייכנס לחג יפה. למה מותר לכבס גרביים ומגבות? כי מה אכפת לי שהמגבת שלך תהיה יפה? מה אכפת לי? או שהגרב שלך תהיה יפה. צריך חג, ברור, כי כל המלאכות זה צריך חג. אי אפשר לשנות הלכה, מה לעשות? יש כאלה שיתכננו. לפי השכל שלו. לפי השכל שלו. כן, ככה יקות יוסף כותב, כן. הוא אמר, בדרך כלל הרב עובדיה אומר כל הזמן גיל 6. היו אומרים 6. ביקות יוסף הישן גם כתב 6. רק ביקות יוסף החדש, הוא כותב בהערות למטה, שזה לפי השכל שלו. אם הוא מתלכלך הרבה, אפשר להקל לו. גם בגיל 10. כנראה הוא ראה שיש כאלה היום. הוא הבין שיש היום ילדים כאלה. הלאה. כן, אה? מגבת מותר, מה שאתה צריך לחג, מה שאתה צריך לחג אתה יכול. מגבת כן, חולצה לא. מתי מותר לכבס חולצה בכל המועד? אם קיבלת כתם קשה, ואם תחכה איתו הלך החולצה, אז אתה יכול לעשות לו טיפול מיידי. בכל המועד. לא, אפשר גם להכניס, זה לא משנה. התירו גם להכניס למכונה, כן. כן. אם עכשיו התירו לי לחבס אותו עם מים וחומרים וזה, אז גם זרוק אותו למכונה, שירד לו. הרי כתם שהוא טרי, יש מה להציל. כתם שיתייבש. מה זה קשה? מה זה ביתר? כתם, כתם, כן, בשביל כתם. לא, רק עם הכתם, רק מה שיש כתם חמור. זה לא כפל מבצעים. רצית כפל מבצעים, לא. אומר, כן? בהלכה אומרים אסור. בקיצור, זה אסור. אז עכשיו תראו חידוש העצום של בן איש חי. נסיים עם החידוש הזה. אז תחזיקו ראש, בסדר? אומר ככה. אומר, למה פקות פקדתי כפול? זה חידוש. תחזיק ראש. כותב הרב זרע ברך בשם רבי נתן, בעל המגלה עמוקות. יש שר גדול ברקיע, עמון מינו. הוא שר גדול של מצרים. ביד ימין יש לו שעיר עזים, מקטרג על מחירת יוסף. שחטו שעיר עזים. ביד שמאל, עי לקטרג על עקדת יצחק, שלא תחסום שור בדישו. חשבנו שמקבלים את יצחק, במקום זה הבאתם לנו כבש. שתי קטרוגים. הבנתם? משה רבנו שהיה בעל הצאן, העביר את העיל מיד שמאל בשחיטת שא של פסח. הוא שחט שא של הפסח, הוריד את הקטרוג הזה. אבל הקטרוג של השעיר עזים על מחירת יוסף נשאר ביד ימין, עד חורבן בית המקדש ב10 הרוגי מלכות. הם חיפרו על מחירת יוסף, רק הם הורידו את יד ימין. יד ימין זה קטרוג חזק. מה של שמאל, משה הוריד את זה. אומר הזרע ברך, זה הכוונה שהקדוש ברוך הוא אמר בפסח, משכו, קחו לכם צאן. מה זה משכו? משכו את הקטרוג ביד שמאל של השר הזה, תמשכו את הצאן שיש לו שמה, ותקחו לכם צאן. אבל מה שביד ימין זה נשאר. לכן כתוב בתהילים, ויושיעם מיד שונא.
ברגע שהיה לו ביד שמאל, היה לנו ישועה. ויגלה מיד אויב, היה שתי קטרוגים, אחד זה היה ישועה, ולא התבטא לגמרי, לא הייתה גאולה, ואיפה שהיה גאולה, איפה שהוא גאל אותנו, זה מה שהיה ביד שמאל. לכן הוא כותב, מה שכתוב, בצאת ישראל ממצרים, בית יעקב מעם לא עז. מה זה מעם לא עז? אומר הרב, כן, רציתי לה נשמע את זה, הוא בהזכרה. אומר, מה זה מעם לא עז? אומר הבן איש חי חידוש מדהים. הרי מה אמרנו? שבצאת ישראל ממצרים היה כנגד העיל, כן. אז הוא כותב, חלק את התיבה לא עז בצאת ישראל ממצרים, כן? למה? היה מהקטרוג של העיל, בית יעקב מעם לא עז כנגד הגאולה באדום. למה? היה קטרוג של עז, קטרוג עז מאוד, לכן מעם שיש לו עז, אז יצאנו, לקחנו לו את העז הזה. עכשיו אומר הבן איש חי, זה הכוונה, ובני ישראל יוצאים ביד רמה, יד אחת היה לנו, וזה הכוונה, יאמרו גאולה עד אשר גאלה מיד צר, רק יד אחת היה גאולה. איזה יד אמרנו שמשכנו למקטרג? שמאל. אומר הבן איש חי, בגלל זה יש תפילין ביד שמאל. ומה כתוב התפילין? והיה לאות ידיך וזיכרון בין עיניך, למדתי תורת השם בפיך. אומר, התפילין של ראש זה בין העיניים, הוא מנגד הפה. עין זה תורה, למה עין זה 70? 70 פנים לתורה. והיוד ונון של העין, בתוך העין, איך חושבים עין? עין, יוד, נון. היוד נון זה 60, 60 זה 60 מסכתות. להגיד לך התורה, ה-70 פנים על ה-60 מסכתות. עכשיו אומר הבן איש חי, זה שהסנהדרין נקראים עיניים, וכתוב כי התפילין זה כנגד העיניים בין עיניך, והעיניים זה על התורה וכנגד הפה. ולכן על יד שמאל דווקא היה את הקטרוג, ויצאנו לזכור את יציאת מצרים, צריך על היד שמאל, בשביל שהורדנו את הקטרוג שעיכב אותנו ביד שמאל. בגלל זה מניחים תפילין על יד שמאל, כי הורדנו רק קטרוג אחד. וזה לאות על ידיך ותטפות בין עיניך, כי בחוזק יד, רק יד אחת יצאנו ממצרים. עכשיו הוא אומר, מתי שוחטים את הפסח? איזה תאריך? יד בניסן. הבנת למה י"ד בניסן? כי אז גברו על הקטרוג הזה. עכשיו הוא אומר הבן איש חי, זה הכוונה שאמר יוסף, פקוד יפקוד אלוהים אתכם. למה כפול? וליתן את עצמותיי מזה. הוא אומר, אחד תצאו ממצרים ממשה רבנו, זה פקידה אחת, זה יד אחת. והפעם השנייה זה בחורבן הבית. אבל בשביל שזה בחורבן הבית, שיהיה לכם תיקון קל, זה על מה שמכרו אותי, ועליתם את עצמותיי מזה איתכם. קחו את העצמות שלי, תעלו לשם, שיהיה לכם יותר, תכבדו אותי, שיהיה לכם יותר תיקון. לכן יוסף נתן את הסימן הזה שפקוד יפקוד. לא אמר להם לשון גאולה. למה פקידה? כי זה עוד לא נגמר. אמרתם? הוא אמר, אני מחכה איתכם עוד כמה דברים. ולכן הוא אומר, לכן כתוב פקוד יפקוד אלוהים אתכם. ועליתם את עצמותיי מזה איתכם. אמרתם, זה כפול. זה דבר יפה. ואיך הוא אמר, איך תיקנו את זה? פקוד זה מה שהיה במצרים. מה זה הפעם השנית עם יוסף? מה היה? מה הוא אמר? 10 הרוגי מלכות. אז המילה הראשונה פקוד, המילה השנייה יפקוד. מה זה יפקוד? יוד פקוד. 10 שילכו, זה היה התיקון. הבנת מה זה פקוד יפקוד? זה היוד ו10 הרוגי מלכות. כן, כן, זה פיצוצים אחרונים, זה מצרר שהוא הלך. כן, כן. איזה דברים שאתה קורא 700 שנה, איך הוא הגיע, חכה ועוד לא סיימתי איתו, כן. אבל, אני אגיד את המהלך הזה, בסדר, מספיק. פיצוצים האלה זה עד כאן הפצצה הזאת. רבי חנן קשה אומר. הצעה כזאת